אני מאפיין קודם כל מבנה עצמות. מי שהיה אצלי בסדנאות, חומרים מרוכזים, עיצוב פנים, עיצוב פרופיל ופיישל הרמוניזיישן או פיסול פנים מלא, יודע שאני מתחיל עם איפה הגבה הלטרלית, האם היא באותו גובה, תלחצי שיניים, חלק, להרפות, חזק, להרפות. אני מצייר לי איפה נגמר הטמפורליס ומה ההשפעה שלו על הגבה הלטרלית. אני שם אצבע בפיק הזיגומטי ורואה ששמאל גבוה אצלה מימין, שיש לה זיגומות רחבות, אבל שמאל יותר, ושמאל גם אחורית יותר לימין. זאת אומרת, יש לי מצב משווה, אחת היא יותר אחורית ורחבה, והשנייה היא קדמית וצרה, צריך להתחשב. אני רואה שיש מלבניות פה, שאין הגדרה של איפה הפיק אור על הסנטר, זאת אומרת, הוא לא משולש, הוא מלבן. הזריקו לך פה הרבה כנראה, תורידי, כי אין מריונטות. ברגיל היה צריך להיות שם מריונטה. אז אתם רואים שמזריקים במריונט, אז אין בסנטר עיצוב. תלחצי שיניים, תרפי. איפה המסתר שלה? היא לועסת יותר על צד ימין, כי הוא הרבה יותר היפרטרופי, ואיכות האור. צובט את האור, אור לא רע בכלל, אין לו היפרלסטוזיס, באפפיים כן. היא מתאימה ליאנגייז. צוואר. צוואר יש קצת היפרלסטוזיס, כי תראו, אני מותח, זה חוזר לאט כזה עד סוף, אתם רואים? אוקיי. ברמה שצריך, מה אתה חושב? תעשה. היא לא ממש צריכה, יותר צריכה פיסול פנים. אני יכול לעשות לה כריזמה אחד לפנים. אחד כריזמה לצוואר. לתכלית. פנים או צוואר? יש לנו כבר פעמיים צוואר. אז פנים. פנים, לא משהו. ואפשר לעשות לה קצת HMW. HMW, בסדר. טוב, היא מקבלת קצת תמיכה באזורים נכונים של חומצה הילורונית, שזה באזורי שליש עליון ונקודה גוניאלית, והיא מקבלת, בנות, סליחה, והיא מקבלת כריזמה לפנים בשיטת מניפה חלקית, כי היא לא תצטרך את כל שלושת הנקודות. היא תצטרך נקודה אחת עליונה ואחת תחתונה. זהו. שהעליונה יותר אחורית והתחתונה יותר קדמית. אוקיי. עכשיו, מה הבעיה אם אנחנו עושים תאורה שהיא רק מצד אחד של הפציינטית ולא מהצד השני שלה, מה שנקרא אור מתפזר, או שאנחנו עובדים במקום שיש נורת ליבון. נורת ליבון זה לא אור מתפזר, זה לא כמו תאורת לד. אנחנו לא רואים טוב את האור והצל אצלה. אז מה שנראה על הכיסא יפה לא יראה יפה בחוץ. אני לפעמים בודק את מה שנראה על הכיסא, מה שרואה המצלמה, כי מצלמה משחקת אור וצל יותר טוב. אז התאורה היא ממש א' ב'. מי שקשה לו למשל מבריק לו פה, או לא יודע, אולי שיבוא לצד הזה, אני לא יודע מה להציע. אני צריך פה את האור, אני יכול ששם יחברו, בסדר? זה אותו דבר. הכל טוב, הכל טוב. בואו נתקדם, חברים. התאורה של הצלם מפריעה לה. אני יכול לסגור אותה. יותר טוב? יותר טוב לך? בבקשה. אוקיי. אבל אתה, ואת זה רואים עכשיו אז? אם הם רואים, הכל טוב. רואים. מה שהם רוצים, חבר'ה. טוב, ולטובת מה המוזיקה העצובה? מי הטלפון הזה? עכשיו, כשאני רואה שהגבה הלטרלית שלה נמוכה ואני מבקש ממנה ללחוץ שיניים ואני רואה שהסנטינל ויין רחוק מהנקודה של קצה הטמפורליס, אז אני יודע שאני יכול להרים גבה, אז אני עושה דקירה קטנה ואני נותן הזרקה שהיא נקראת טכניקת שוטגן, גזות יבשות עם ציטות כך, אז אני שם עליה מין דרגות כזה, ועכשיו אני ארים לגבה. תעשי על ווליום. רק חצי מזרק. רואים שהגבה עלתה? רואים? למה? כי בוחרים בדיוק את הנקודה שבה הטמפורליס משפיע על הגבה. תלחצי שיניים, אוקיי? אני מלמד את זה בפיסול פנים. יד שמאל גיא. לא, אני לא יכול. היא צריכה לקבל הזרקה טובה קודם. לא, זה לא הסדנה בכלל, זה לא כריזמה, אתם רואים את זה כצ'ופר. צד אחד, ראינו, מספיק. הלאה, בואו נתקדם. אוקיי, שתי הגבות שלה עכשיו מורמות. אתה יכול לבוא ממש מפה ולראות שהגבות התרוממו, הקצה הלטרלי שלהם, שזה הפריע לי. כמה הזרקת? חצי CC בכל אחד. אוקיי, עכשיו אני אאזן לה קצת את הזיגומה לתמיכה. ציטוזיאל ווליום.
ווליום. שיהיה לי פה ערימה, אני... מה זה? שים לי פה. לא רואים נשמה. שיק צ'וק. צריך להדליק לה על התיק את המדליקות. הכי סמיך ווליום. אני בודק את נקודת הסוויט ספוט שלה, מצאתי. אני אזריק לה קצת, רק לתמיכה. אוקיי, הרמתי עצם לחי אחת, אני אאזן את הנמוכה בסוויט ספוט. אני לא יכול ללמד היום איך מוצאים סוויט ספוט, זה בסדנה אחרת, אבל אני עושה את זה כדי שיהיה לי בסיס להזרקת הכריזמה, שזה הנושא שלה. אוקיי, הנה, כבר נתתי לה תמיכה שמאזנת לה את שתי העצמות. את זה כן רואה? אתה לא מהאמצע. תעשי נשיקה. אם אני אהיה באמצע אני לא אראה כלום. עוד אחד. מאוד חשוב כיוון העיסוי. הופך למשולש? אני הופך אותה למשולש, כן, כי זה היה ממש... אני לא יכול לראות מלבנים כאלה, שאני מרים על מה. אני צריך להרים על שלד משולש. כמה נדרקתי? עוד מעט אחד וחצי. כואב קצת לחץ, נכון? כי לא היה לך אף פעם סנטר בזמן האחרון. אני בונה מקסימום אני צריך לבנות את זה בפעמיים, אני אבנה את השכבה הראשונה, אחר כך תבואי לאיזה מישהו פה, לא יודע. תעשי את השאר בתשלום. שכבה ראשונה, שכבה שנייה צריך חודש וחצי הבדל. עכשיו ניתן לראות שיש לי כבר קצת זווית פה לעבוד עליה, רואים את זה? יש זווית, לא היה מהמריונטה היה לי מרובע. עכשיו יש לי זווית וזווית, יש לי משולש, יש לי גבות במקום, אני יכול לעבוד. זיגומה לא נוגעים, נכון? נגעתי לה בזיגומה, זרקתי. הצד השני גם? שתי הצדים הזרקתי. אתה מהר. אני עבדתי מאוד לאט כרגע, כדי להראות. עכשיו אנחנו נרים לה קצת את הפנים עם כריזמה. בסגן, בבקשה, חם. בבקשה. אוקיי, עכשיו אני מת מחום. עכשיו תראו, אני רוצה להגיד לכם משהו על התנוחה של הפציינטים. מי עובד עם כיסא עולה יורד? חשמלי? יופי. גם עולה יורד? כן. יופי. עכשיו תראו, לפעמים לפציינט או לפציינטית לא נוח, או מעדיפים ככה או מעדיפים ככה. לא. בטיפול שהוא מוגבל בזמן, חשוב שיהיה נוח למטפל. במטוס שלפני שהוא מתרסק, קודם האבא והאמא שמים עליהם את המסכה, שיוכלו לעזור. אם המטפל לא נוח לו, לא יעשה טוב. ולכן צריך להתאפק קצת בתנוחה אם לא נוח לפציינטית, נקל עליה מה שאפשר. אבל זה צריך להיות טוב לכם. מה זה טוב לכם? שהרקמה תיפול בכיוון הנכון, אז אני עשיתי upright. עכשיו שראיתי כבר, ואני יודע מה אני מתכנן כריזמה, אז אני רוצה שיהיה לי נוח עם הקנולה, אז שקבתי 30 מעלות. עכשיו תסתובבי לככה. אפשר, המצלמה באמצע המסך, אין, לא אפשר. איך אני יכול? לפחות זה רואים, זה טוב. שנייה, אני יודעת, מה פתאום? למה אתה לא קונה איש כזה, ותקנה גמד, שהוא תתלה אותו מפה, ועם שלט, תזיז אותו. יש את זה, יש אותו. ברור שאי אפשר. בשביל זה אני הצעתי פעם, שאני אעשה את זה ככה, והם יצרים. אוקיי, כריזמה. זה כריזמה, איפה? בוא נעשה. טוב, 23 רציתי, אבל אני לא רוצה דילול. יפה, אז תגיד להם את הנושא הזה, למה חושבים כולם צריך לדלל. אני אומר שלא. יש 20... איפה הוא? יש 23? טוב, תראו, עכשיו נושא... מה זה? איזה ארוכה מאוד. איזה אורך זה? 50. טוב, תראו. אומר לי לא להראות טכניקה, אלא רק תוצאות וזה. אני רוצה להגיד לכם שאין יותר נכון מלהראות בהתחלה טכניקה. הטכניקה היא עד כדי איך להיכנס עם קנולה. יש טכניקה. מי שהיה רואה פרצופים שחלק ראיתי אז הוא כבר שידור חוזר בשבילו, אבל
נלמד את אלה שלא היו. המחט יש לה בבל, נכון? הבבל אנחנו נכנסים איתו ב-30 מעלות, מסובבים אותו קצת כדי שהסכין שלו יעלה למעלה ועושים קלק. הקלק הזה עושה, חוץ מהחור העגול, עוד פתח בצורת פס, ואנחנו נכנסים מאוד חלק עם הקנולה, בניסיון אחד. מקווה שלא יהיה פשלה ופתאום נצטרך 2 ניסיונות, אבל זה מאוד מאוד מקל. ואז אנחנו ישר באזור שהוא המישור הכירורגי שלנו. עכשיו תראו, אם אנחנו במישור שהוא נכון, אין התנגדויות. אלא אם היא עשתה פעם רדיאס או חוטים או דברים, עשית? חוטים. חוטים זה הכי הרבה התנגדויות, אז אני צריך לשחק עם זה ולדקור ולנער. אבל במישור כירורגי בתול, אתם הולכים חלק. תלחצי שיניים. המסתר שלה הוא פה. טוב, אתה רוצה שאני אצייר? כן. אתה מאוד רוצה שאני אצייר? חייב. זה ממש עושה לך נעים? מאוד. הנה המישוש של המסתר שלה. תלחצי. אוקיי, אז אני רוצה נקודה אחת עליונה, אני אבחר פה. גם יש לי מספיק אור אפוי מעל המסתר, ואני רוצה נקודה תחתונה, ואני אבחר אותה פה. העליונה היא יותר לטרלית והתחתונה היא מדיאלית, וזה יחסה לי את כל מה שאני צריך בפנים. למה העליונה היא לטרלית? כי אני רוצה להגיע לאזור הטמפורלי. למה התחתונה היא מדיאלית? כי אני רוצה להגיע לאזור הקרוב ל-mid papillary line. לא צריך יותר מה-mid papillary line. קח את הדבר הזה. עכשיו אני אנקה את הציור. אל תזריקו עם ציור, כן? ברור לכם למה. החומר של האפד ייכנס בעור. טוב, אז אתם זוכרים, אז אני נכנס קודם מהעליונה, אז אני עושה את השיטה שלי, דקירה קטנה, בבל וטלק. זה המחט של הזהו? של הקנולה? כן. תגידי, אפשר להגיד אצלי בקליניקה, זה עומד על ידי ככה. תזוז רגע. נידע. הנה, זהו. עכשיו, לא, כי יש לי שטומה. רגע, בשלווה לפרץ. פרץ זה מכוחותיי, אי אפשר לדבר עליו ככה. אל תפריע לו. עכשיו, אני לוחץ קצת. למה אני לוחץ? כי לפעמים, מה שאני קורא, אין דם, אז אנחנו צריכים לעשות איזו בדיחה. אני פולני, אז מותר לי להגיד פולניות. אבל זה אומר שעשינו לא חריץ נכון. אני עשיתי כאן חריץ נכון, לכן אז הוא זז לא רע, תסתכלו. אני מכניס אותו לאזור שאני רוצה. זה, אני בודק שאני מרים את האור, אם אני במישור התת-עורי, או שאני כבר הלכתי בטעות לאיזה שריר או פציה. אני תת-עורי, רואים? עכשיו אני אחליק את עצמי עד לאזור הטמפורוזיגומטי בהתחלה. אני פה, אתם רואים שאני תת-עורי? אני מרים קנולה, אז רואים את זה, נכון? ועכשיו אני אזריק בעדינות. החיסרון של הקנולה הזאת של TSK אין לה איפה יוצא החומר. אם יש לכם כזאת שכן יש את זה בה, נגיד סופטפיל, אז תסתכלו שאתם עם החומר פונה למעלה. ואני אגרד את זה מבפנים. זה האחד שלי. עכשיו אני רוצה את השני, אזור זיגומטיקו-פיישיאל. מקודם זיגומטיקו-טמפורל, עכשיו זיגומטיקו-פיישיאל, אוקיי? או, אני פה. רואים שאני פה? רטרוגרייד אינג'קט, כמות קטנה, אני בכלל לא שם הרבה. ועכשיו אני רוצה לראות זיגומטיקו לביאל. אני הולך עד הכפל הנזולביאלי. ופה אני מרגיש את החוטים שלה קצת, אני נאבק מהם. הופ, שתחררו לי, רואים? אני במקום, אני אזריק קצת. ובגלל שהחור שלי מאוד באמצע ונוח לי, אני אלך גם למריונטה. ראיתם שאתם במריונטה עכשיו? האמת שזה הולך מאוד טוב, אולי אני אפילו לא צריך עוד חור. אני מסתובב איתו ואני הולך לג'אוול. חוטים, כן, מציקים קצת, לא נורא. עכשיו אני בג'אוול, רואים? דווקא זה אי
אפשר לי הרבה אחורה בודק את זה, אני לא חייב עוד חור. עכשיו אני אלך לזווית הגוניאלית. עוד אחד, בואו נראה אם אני יכול לא לחורר אותך עוד פעם, זה בכלל נחמד. כן. אז אני הולך אחורה לזווית, הופ, ונותן עוד משיכה. אוקיי, עכשיו בואו נראה מה להחזיק לנו. מה חור אחד, פגישה אחת, עם מניפה מחומשת, מה היא עשתה לי? אז קודם כל, האזור הזה, למתוח עליו את האור, על המיתר שלי. האזור הזה, למתוח עליו את האור, על המיתר שלי. תשחררי את הפנים. האזור הזה, למתוח את האור, על המיתר שלי. האזור הזה. עשיתי את האזור הזה גם, ועשיתי את האזור הזה גם. מאוד חשוב את הפעולה הזאת, בבקשה. אוקיי, עכשיו תראה. תשמע, יש פה הרמה רצינית מאוד של הצד. לא רואים? זה ממש חבל על הזמן. רגע, אני אראה להם. בוא תכוון את המצלמה שלך. רואים את הצד שעבדתי שהוא יותר יפה? אל תזוזי. אל תזוזי חמודה. אתם רואים שהצד שעבדתי עליו הוא ממש התרומם? אפילו פחות נזולביאל. אז נכנסתי סך הכל מחור אחד, הוא פשוט במקרה, לא התכוונתי, אבל הוא במקרה התאים לגישה של כל המקומות. מה הזרקתי? הזרקתי איפה המזרק? בוא נראה. הזרקתי חצי. אחד CC. אבל זה לא רע. לא צריך. לא, מה פתאום. למה אמר בהרצאה, כן. אסור לדלל. זה שומר על החומר שיותר אני לא רוצה את זה עם מדוקאים. מה זה? אחד מהמציעים שבו, דווקא כן מגלס. הצוואר שעשינו. שנייה, לא, אני לא שומע מה היא שאלה אותי, אבל. מה? יש אחד מהמרצים שכאן. אני לא יודע מי עוד מרצה פה, אני לומד את השיטה שלי. אני שואלת את נידל. שנתן הרצאה ל... אנחנו לומדים את החומר כל הזמן. ברמה שלכם, סליחה בנות רגע, ברמה שלכם של רופאי אסתטיקה, אחד הכנסים שלומדים בו הרבה הוא בכנס האמריקאי לאסתטיקה, אבל באזור שלנו, אז האימקס הוא הכי גדול, נכון? גם על במות האימקס אפשר למצוא שיטות לטיפול בטירטרף או בשליש עליון. אחד אומר משהו, השני אמר ההפך לגמרי. זה לא אומר שמשהו נכון או לא נכון, זה אומר שזה נכון לא, ואם ההוא ישתמש זה יהיה לו לא נכון, וההפך. אני מראה את שיטת בידיים שלי, זה עובד. ואז אני מראה לכם, יש דברים שאני מתנגד לזה שאומרים, ראיתי שגם באימקס עברו פעם לעשות טירטרף במחט ישר על העצם. בעיניי זה זוועה, אסור ללמד את זה. אני אומר, לא, זה לא נכון. רק כאן עולה ולהרים את השריר. אבל, בהאם כן או לא לערבב לי דוקאין, זה כמו להגיד כמה לדלל את הרדיאס. לא יודע, אני מדלל רק 1 ל-2, ולא לפי הפרוטוקול 1.5 ל-4.5. למה? כי עובד לי יותר טוב. ככה, אני אוהב את זה. אז כל אחד שאתם בסוף צריכים לראות פחות או יותר כל מיני דברים, ולראות מה בידיים שלי הוא אצלכם. ובסוף, אחרי עשרות אלפי מטופלות, גם לכם יהיה אולי איזה במה כזאת, ואתם תגידו מה בידיים שלכם. עשיתי 22 כי זה מה שנתנו לי. בדרך כלל אצלי 23. אבל 22 גם טובה. אני לא אוהב 25, יודעים למה? כי זה קשה ללחוץ. אז זה מעצבן לעבוד. טוב. בואו נראה איפה המסתר תלחצי. יפה. תרפי. תקירה קטנה. הופ. וכזה. תודה. תודה. חם לי, אתה לא מתחשב בכלל. עשיתי הדרגה הכי... כולם קר להם דוקטור. איך קר? אתה כמוני. צריך להוריד את החולצה הפנימית. טוב, עכשיו אני מגיע, פה היא עשתה יותר חוטים, הכל קשה לי, אבל אני עכשיו אגיע אחד. מה היה הראשון? זיגומטי קומה? טמפורל, יפה, בוא נעשה. בוא ננסה גם פה לעשות את זה מחור אחד.
סתם בשביל הספורט. אני בטמפו רק. נעשה אחד. בואו נעשה אחד, זיגומטיקו פיישל. וואי, פה ממש האור שלך הוא כזה צלקתי. זיגומטיקו פיישל. מגיעים עד לאיזה אזור? מיד פפילרי ליין. לא עוברים אותו. דוקטור, אתה לפעמים רואה פעמיים, שלוש, איך אתה מגרד את הדרמיס? כן, תמיד אני מגרד את הדרמיס. זה גם טוב. אני אוהב לגרד את הדרמיס, זה עושה יותר אפקט עם החומר. אוקיי, מה השלישי? זיגומטיקו נזולאביה. הגעתי, מסכימים? אל תזוזי חמודה, זה עושה לך יפה. ומה עכשיו? למריונט, נכון? בואו נראה אם אני מגיע. לא, אני לא הגעתי, תסתכלו. אז אתם יודעים מה אני אעשה כדי כן להגיע? מה לעשות? אני אשרבל. תביא את האור? כן, הבאתי את האור עליו. כי אני לא רוצה לעשות עוד חור היום. התחלתי עם חור אחד. יופי. מה עכשיו? זיגומטיקו? ג'אוול. הטלפון מפריע. שרבלתי גם, פה יותר ארוך הפנים קצת, או החור שלי היה יותר אחורי. מאיזה אורך כמה אתה עובד? 50 פה. מה שנתנו לי, אני ילד טוב. ועכשיו אני אלך לזיגומטיקו גוניאל ונסיים. אז היית מעדיף 70 או לא משנה משהו? לא, לא משנה לי, אני אעשה עוד חור. תראי, אני עובד עם מה שנותנים לי וזה מסתדר עם זה, זהו. כן. אחד ואחד. עכשיו נגמר. עכשיו אני אעשה את כל המיתרים שלי. מיתר אחד. נשארתי עם מיתרים. עכשיו במיתר השני. 2 cc. תקומי ככה, תראי להם, כי יש פה הרמה רצינית ביותר. צלם אותה מלמטה, תנמיך את עצמך לגובה העיניים שלה, קח את זה על הכתפיים שלך. תעשה הור. רגע. צלם את זה, צלם אותה. ואני צריך שתיים כי עובד, אין לי להרצאות הבאות, צריך מקרוב על העבודה, בסדר? תסתכלי לפה למצלמה. חברים, אני רוצה להדגיש משהו, תראו. רגע, אני לא יכול לדבר ככה. חברים, כשהרבה מכם מדברים חלש, פה לא שומעים ואני לא יודע למי לענות. אני רוצה לתת לכם טיפים שלא חייב, אבל תראו רגע. כאן היה צריך להיות הג'אוול. הוא לא נעלם, זה לא ניתוח, אבל תראו איפה הוא, הוא בקו הלסת, מסכימים? מה נגעתי בה? בשני מזריקים של ציטוזיאל ומזריק אחד קריזמה? הרי לטיפול ראשון, למישהי עם נפילת פנים כזו, נצפה להרבה יותר מזריקים. אז אם רק הקטן הזה כבר שיפר ככה, תארו לכם מה היה עושה אם הייתי מזריק גם בגוניאלים, הייתי נותן תמיכה באמצע הלחי, או הייתי עושה שתי קריזמות לפנים, ואז היה לי מניפה צפופה יותר. תראו כמה הרמה זה עושה. אנחנו נעשה ליאנג גייז עכשיו. ומה עם החוסר סימטריה במריונטות? היית עושה משהו שלא... ברור שלא. אני נגד לגעת במריונטות. המריונטות צריך לא למלא אותה. לא, אני לא אומרת למלא את המריונטה, צריך להרים קצת באזור הזיגומה, אבל אם אתה במצב כזה, אתה לא עושה כלום, מחכה שהכל יעמוד, ואז עוד פגישה לתקן את ה... לא צריך לתקן, יש לה זיגומה אחת שמאלית, גבוהה ורחבה. אבל תסתכל, יש גם מריונטה שהוא מודגש יותר מהשני. אני לא מסכים כך, אני חושב שראית את זה בתאורה. אני רואה אותה מקרוב ולא, יכולה לבוא מקרוב לראות שלא. טוב. זה בא עם זה. לא, אבל זה בא עם זה. שנייה, איפה הקופסה שלו? זה בא עם מחר טובה. זה לא מחר. זה בטח.
שם? בבית חרושת. אצלי. תראו, עכשיו אני אעשה... חברים, זה מוצר חדש מאוד מעניין. אם אתם לא תתרכזו, מסיימים את ההרצאה, בבקשה. לא, השאלה אולי לא מעניין אותם את זה. אתם רוצים שאני אעשה עוד קריזמה? כי נגמר לנו הזמן תכף. או רוצים... היאנג גייז רציתי לעשות כי היא מאוד מתאימה לזה. מה מתאים בה? מתאים בה לזה שהיא לא באמת צריכה טירטרף, הטירטרף ימלא אותה. אז אין לה באמת שקע, אבל יש לה היפר-אלסטוזיס. אבל יש לה יש לה היפר-אלסטוזיס ממש ממש חזק, וזה אומר, תסתכלי ישר ולמעלה, שאני צובט, האור שלה ממש נשאר באוויר. רואים? זה אומר שאני צריך לא למלא דברים, אלא לשנות את איכות האור. פה צריך כמות מאוד קטנה, נניח עד 0.2 לכל עין בטיפול, לא יותר מזה. ולבדוק שאין סימנים לבצקת לימפטית של הפציינט לפני זה, כי אז לא לעשות. החומר הזה הוא גם יכול לגרום לבצקת לימפטית אם הזריקו אותו בשכבה לא נכונה, בצמיניים. ואנחנו לא רוצים לעשות את זה. מתי הוא ייתן את התוצאה שלו? היום הוא ייראה כמו עקיצות דבורים, בסדר? עד מחר יהיה לך נקודות פה. אבל החל ממחר, כשהוא יתאזן, הוא יתחיל לעשות שיפור שיגיע לשיאו בסביבות 2 עד 3. אז אני אזמין אותה לעוד 2 לעוד סשן. ככה עושים את זה עם אותו מזרק ששמרתי במקור. תסתכלי למעלה, ואני נכנס לפי הקו ועושה בולות קטנטנות. זאת אחת, זאת שנייה, זאת שלישית, רביעית, חמישית, שישית, ועכשיו אני אגיד לה, חייכי, יש לה המון קראוס פיט, נכון? תפסיקי לחייך. אז אני אעשה עוד עיגול סביב. פה יש וריד, דילגתי עליו. עשיתי עיגול סביב עין עד הגבה. חייכי. עכשיו אני רואה שיש לה פה איזשהו חוסר קטן. יופי. עשיתי לה מין שרשרת. מחר היא עוברת? כן. זה ייראה עכשיו שקית כזאת, כאילו עשיתי לה לא טוב. אבל זה מאוד מאוד משתפר, לוקח לי את הימים שלו. תסתכלי למעלה. יופי. מעכתי לה את אלה שבאף התחתון, והשארתי את השאר. תסתכלי למעלה. נצלם גם עם הפעם. מצד הזה אותי לדבר. שם. אותי לדבר. מחט 33/4. החומר עצמו נוזלי? החומר מאוד נוזלי, מאוד קל להזרקה. לידה לו גם מבהיר מתחת לעיניים או שלא? מבהיר גם. כן. בגלל החומצות אמינו. איך נקרא החומר נידן? ג'לופרויאן גייס. עכשיו תראו, אצלה למשל יש קמטי ברקוד. זה טוב גם לזה, כיוון שהוא חומר מאוד מאוד עדין. אני אעשה לה קצת, זה קצת כואב, את רוצה? לזה הייתי מרדים לה כעיקרון. אני עושה מאוד מאוד קטן, כי אני רק רוצה לשנות את איכות האור. שוב, זה לא מילוי, זה חומר שמשנה את איכות האור. מה הבעיה במחט הזאת שהיא מעולה? היא גם נהיית כהה מאוד מהר. אפשר קצת. אני צריך עוד מחט נידן. סביר יותר סביר. כן, עוד מעט, לגבה שנייה וסיימתי. אתה רוצה עוד מחט? לא, אסתדר עם זאתי. אבל ברמה העקרונית כן, אתם תצטרכו 2 מחטים אם תבזבזו מזרק שלם, כי המחט היא נהיית כהה. זהו, אפשר לזרוק.
שקע בעתיר פרף, היית מסתפק בחומר הזה, או שקודם עושה את המילוי? קודם עושה את המילוי, תמיד בסיס קודם. תמיד קודם מסגרת ואז אמצע, קודם בסיס ואז שטחי. יש לי שאלה. אוקיי, בוא נעבור דוגמנית, קיבלתי טיפול מאוד יפה. חדשי, יש לך בטח קורטן ג'י כאן. אבל תמיד אני מבקש. את המוצר הזה של ה... שנייה, תדביק אולי את המקות יש את המטופלות עם... רגע, איפה עכשיו מביא אף פעם, בסדר. אבל למה לא קניתם כמו שביקשתי? אני תמיד מביא את שלי, אבל אוקסנה היום לא פה. זה נשחק בקטנה. אני לא אוהב למרוח כאלה. לא, בקטנה. אוקיי, בוא נראה את העוד דוגמנית, מה תרצו לראות, ונצבע. אני יכולה לשאול אותך שאלה לפני? כן. יש את המטופלות שיש להם את הקנטוטים מעל העיניים, מעל הגבה, שהם לא נמחקים עם בוטוקס. אתה לא מצליח למחוק אותם. זה יהיה טוב להם היאנג גייז. רגע, אבל השאלה שלי אחרת, זה הבנתי. אני יכולה לשלב אותו באותו טיפול, גם בוטוקס וגם את היאנג גייז? אפשר, יש פרוטוקול כזה גם לחברה, אני לא עושה את זה אישית. צוואר קטן יחסית, אולי 10 סנטימטר יש לי אנטרו-פוסטריור, נכון? אז לדעתי מחור כניסה אחד אני יכול להגיע. אז אני אראה איפה הסטרנוקליידו, תפעיל לי שריר צוואר חזק, הנה הוא, רואים אותו, ואני אכנס קצת מאחורה וקצת מלפניו, אז נקודה. בוא נראה. אנחנו צריכים... למה נגעת? חיתיתי אותך, אבל חמודה, את לא יכולה להשתתף. אפשר לסמן דוקטור כן, אני אסמן, אבל לא יכולה להשתתף. את הכיוון של הקנולה, ונקודות הכניסה. נקודות הכניסה... חברים, תתרכזו בבקשה. נקודת כניסה ראשונה היא תהיה פה, כדי להגיע למקום הזה והזה. נקודת כניסה שנייה היא תהיה פה, כדי להגיע למקום, אז את שוב משתתפת. אנחנו נזיז, אני מבין, אבל אני לא רוצה שיותר תזוזי. אני לא יכול לטפל בו. בסדר? ועד הקו האמצע. עכשיו תראו, יש לה מיתרים. זה מיתר אחד, וזה מיתר שני. מסכימים? באזור בין המיתרים לא לטפל בקריזמה עם קנולה. כי היא יכולה להיכנס בטעות מתחת לפלטיזמה, לסאפלטיזמטיק ספייס. פה אתם יכולים לעשות HMW בפפולות, אוקיי? אז זה יהיה עוד אחד, וכאן תהיה עוד נקודת כניסה לזה. בסדר? 1, 2, 3, היא תספיק לנו. לפעמים, כניסה. לפעמים אנחנו מתחילים יותר גבוה, אבל פה אני רואה שאני מגיע טוב. הנקודות כניסה, תדעו, אין להם איזה חוק מסוים, יש להם חוק אחד. לא להכניס אתכם למקומות שאסור להיות בהם, ולמקומות שאתם כן צריכים להיות שיהיה נוח להגיע. זה כל החוק. כלומר, כן תבחרו לעצמכם בהתאם לדברים שמתאימים לכם. סליחה, תני לי את זה. יופי, פשוט נוח לי יותר. ולהרים טיפה. אוקיי, פרץ, מה שאני צריך אותך זה בערך מפה לצלם לי את הכניסה, כי אני צריך את זה לשים באחת ההרצאות לנידל, ויש את הסרטון שאתה שמת לי נידל ואין בו מספיק. שיעמוד פה מאחוריך, אחי, פה. לדקה הזאת... פה תעמוד פה יותר טוב. ולדקה הזאת לא מפריע במצלמה. נידל, הוא עומד פה, עכשיו תן לי להתחיל. תודה. קירונת קטנה. זה לסרטון שאתה צריך, ואתה לא הבאת לי את הסרטון נכון. לא עושה את זה לתענוג. אוקיי, נכנסתי בנקודה העליונה של הסטרנוקליידומסטואיד, ואני מקווה שעל ידי החריץ שעשיתי, שהוא היה קטן יחסית היום, איזה קנולה הבאת לי? אוקיי. נכנסתי את ההתחלה, אתם רואים אור דקיק מאוד. ואני יודע שאני מתחת לאור, תרימי. אני יודע שאני מתחת לאור כי אני ממש מרים את האור בלי שום שריר. ואני הולך קדימה. הגעתי קדימה, ואני הולך ברטרוגרייד אינג'קט, ומשאיר שרשרת קטנה. אוקיי, זה הנקודה הראשונה. נקודה שנייה, בסדר, אם צילמת אז נניח לזה, פרץ.
נקודה שנייה, כניסה. אמרתי בבל קטן עם המחט, איזה מחט זו? של הקופסה עצמה, שביקשת. והקנולה? הקנולה היא של 25. אבל אמרת שהבאת לי אותה קנולה, זה 23. לא, אין 23. 22 זה היה, סליחה. לא, מה שהשתמשנו לפני זה 25. כל הזמן 25 השתמשת. אם אתה רוצה בפנים? 22, גם. כן, אני מעדיף אבות יותר. כן, יש 22 אם אתה רוצה להחליף. לא, אבל מקודם ביקשתי 22. אז נעשה לצד השני 22. לא אכפת לי, זה צריך לעשות אותו דבר, אבל אני אוהב אבות יותר מהסיבה ש-25, אם יש כלי גדול, היא כן יכולה לפצוע אותו אם תתאמצו בו. 23, 22 הן סטרדיות כאלה, הן יכולות לפלס דרך בעצמן. פה יש את האנטריור ריין, אני לא פוצע אותו. שימי את הראש ישר. משחקים עם הראש ככה, כיוון שהצוואר מקום צפוף, ואנחנו רוצים ככה. מאוד חשוב, עיסוי. לפי כיוון המיתרים שלי. יופי. נעשה אחרונה. לא, אני כבר התחלתי, אני אעשה פה ככה, לא משנה. דקירה, והקליק שאני תמיד עושה. הקליק הזה הוא ממש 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 עוזר. הדקירה מאיזה מחט? מה שהיא נותנת כמו זה שבקנולה. קנולה. המחט צריכה להקביל לגודל הקנולה. אתה על השריר עושה כניסה? לא, מעל. כמובן. פה יצא לי על השריר בשני מקומות, ובמקום אחד לא. אני לא מאוד מתחשב בזה, אני לוקח את השריר כמין לנדמרק של אורך. כן. כואב פה? כואב לך? לנדמרק של אורך. תקחי 22 נראה בצד השני, יותר קל. לא, אבל אני... רוצה שאתה תגיד לנו, הוא יותר קל, כאילו... ברור שהוא יותר קל, אבל התחלתי, לא, אני לא יכול, זה יעשה מישור אחר, אני לא רוצה. אני יכול בבאה בתור לעשות 22. 25 תיכנס יותר בקלות, 22 אני אוכל יותר לכוון אותה למעלה ולגרד את הדרמיס. אצלה סיימתי צד אחד. ככה חמודה, יופי. מחט? איזה כמות הזרקת בחצייה? חצי מזרק. עכשיו אני אזריק עוד חצי. מה? כמה יש? ציסי אחד. תראו, אפשר לעשות יותר, אבל קודם תראו מה זה השפיע. אפשר להתחיל בקריזמה לפנים, קריזמה לצבא. אתם רואים שאני במישור נכון, זה נורא חלק, תסתכלו. מאוד קל לי להיכנס, רואים? ממש קל. אני במישור תת-תורי, רואים הכל. גזה, מחט, תני לי גזה, הגז אותה ליד. לא, זה רטוב. תודה. כן, תודה. יופי, חמודה, כל הכבוד. גמרנו לעשות חורים, בסדר? עוד פעם, עד קו האמצע, אני גולש במישור נכון, הופ, קל מאוד לגלוש, אתה במישור הנכון. גולש במישור, משאיר מין פס כזה, כמו מיתר. עכשיו אני אגלוש באחרון. צוואר מאוד מאוד דק, אני בקושי רואה איפה עשיתי פה. זה צוואר גם לקריזמה וגם ל-HMW בקלות. כואב פה חמודה? ואפשר שניהם באותה תרימי. גישה? עכשיו יש לה פה וריד, אז אני אעבור מעליו. כואב פה? כן. אוקיי. את ופה? מסתירה סליחה. פה כואב? אני רק מעבירה אותה. פה כואב? כן. זהו, עברתי אותו. אז חברים, 22, אם אתם לא בטוחים שלא תפגעו את הברית, אז צריך לדעת איך לעשות את זה נכון. אני אוהב כאן אולי 22 ו-23, קל להזריק בהם, אתה לא נאבק בהם. תראי לי אותך? מעולה. עכשיו,
זה כבר מאוד החליק לה את הצוואר, אבל מה זה עשה? מה זה ההחלקה הזאת היפה? זה לא האפקט, זה הברידג' אפקט. זה הברידג' אפקט של ה-CMC והחומצה הילורונית, אבל הוא השתחלף לה באפקט שלנו. אוקיי, מה רצית שעשר? סופר היידרו. אפשר קצת. בסדר, בוא נחתל את הפנים. דוקטור, אתה יכול לסמן את הנקודות בעט רק? אבל אז יגרור שאלות שאין לי זמן להסביר לא, על רק הליגמנטים. תסמן, אף אחד לא שואל. אני אעשה, הליגמנטים של הפנים הם שונים בין בני אדם לבני אדם אחרים. למשל, באזור הזיגומטיקו-פיישיאל יש ליגמנט, צריך למצוא אותו על ידי צביטות שונות של הרקמה. קשה להסביר בלי להראות קודם כמה שקופיות אנטומיות של הרצאה של איפה הפטפט, איפה הליגמנטים, איפה השרירים. אז אני עכשיו רק אבצע, אין לי איך להסביר את זה טוב, בלי השקופיות. אז שיקראו את ההרצאה. להרצאה יקראו הליגמנטים של הפנים, ואז תוכלו ללמוד את זה. כן, איפה הסופר היידרו? כן, אני מביא את המחר. 27 על 13. בסדר. כן, יש פה. היי זה. נכון? 27 על 13, נכון, זה. לא, כן, 13. אבל יש לך רק מחט אחת? יש מלא פה. אני כעיקרון, זה מחט בסיסית. אם יש לכם מחטים גם כמו של רדיוס, לפעמים של 20 מילימטר אורך, לפעמים צריך את זה לחלק מה... אני... לא, עוד תן לה... צד אחד זה נכון. צד אחד. טוב, תראו, אנחנו רוצים תלחצי, תרפי, בלי לחייך, ללחוץ שיניים רק. אוקיי, זה המסתר שלה. אז באזורים הפרמסתרים יש אחיזה. תחייכי, תרפי, תעשי נשיקה, תרפי. באזור המנטלי יש ליגמנט. באזור הזיגומטיקו-פציאלי, צמוד לעין. באזור הטמפורלי ועל יד הקרסט. אלה אזורים, וכמובן פה מאחורה. אלה אזורים שיש לנו נקודות אחיזה בפנים. אנחנו יכולים לבחור באיזה להשתמש ובאיזה לא. ישנם עוד נקודות אחיזה שלא הראיתי פה שהמקום שלהם זה באמת בסדנת ליגמנטים של הפנים, שאז אני מראה את כולם. גם במנדיבולה יש. נכון, במנדיבולה יש מנדיבולר ליגמנט שהראיתי אותם שהם קדמיים. עכשיו אני אעשה בעצם שעטנז בין ליגמנט אמיתי לבין אזורי הזרקה שהם יתאימו לה, כי זה הפנים שלה. כלומר, זה לאו דווקא תהיה הזרקה רק למילוי ליגמנטים, אלא מעין שילוב. איזה חומר זה? זה חומצה הילורונית, גם במשקל נמוך וגם במשקל גבוה, יחד עם 7 חומצות אמינו ופפטידים. זה זז לי, איזה באסה. אוקיי. איך השם של חומר? שלום, סופר היידרו. אוקיי. קירה קטנה. קירה קטנה. קירה קטנה. אם אתה יכול להגיד את הנקודות דוקטור בצד השני. עוד דקה. תלחצי שיניים. תורפי. קירה קטנה. את השם הנתון. אתה על העצם או... קירה קטנה. לא, זה. קירה קטנה. קירה קטנה. קירה קטנה. איפה... כן. כאב לך חמודה? לא. טוב, תכף אתם תראו את התוצאה של הליגמנטים, שתסתכלו, הפנים יתעצבו הרבה יותר. עכשיו, טוב, אתם רואים? תתקעו מכזה, ככה. הצד שעשיתי לה אזורים שבהם גם הליגמנט, אבל גם עוד קצת אזורים קרובים. גם האזור הזיגומטיקו-פציאלי, גם האזור הטמפורלי האחורי.
האזור הזה שהוא פרה-אוריקולרי, האזור הזה שהוא פרה-מסטרי, והאזור של הג'אול שהוא המנדיבולרי. שם בחרתי לפעמים עומק בינוני של שריר, שזה ליגמנט שהוא, פולס ליגמנט שהוא משריר לאור, ואזורים עמוקים, איפה שיש אוסטאוקוטנאוס טרו ליגמנט, שבאים מהעצם ועד האור. עכשיו, באמת, נידע, מה שמפריע לי, אני רוצה ללמד אותם את זה, אבל זה לא הסדנה לזה, ואני קצת מוגבל. רק שיתגעגעו לפעם הבאה שיבינו, יש מה ללמוד. אני מוגבל באיך להראות את זה, אתה מבין? כי זה הרצאה שלמה. יש הרבה מה ללמוד. עשיתי ב5 דקות. תמיד. אני צריך עוד מאחת. איזה מאחת זאת? 27. רגילה פשוטה של הזרקות, כן. תלחצי, שיניים, תורפי. איך אתה בוחר כמה להזריק כל פעם? נקודה, זה רק ליגמנט. יכולה קצת לזור. מפית. סליחה, צריך ללחוץ קצת חזק בחלק אזורים. בסדר. וזה הרמה פה חסר. תראה לי. מונגה. אני יכול קצת יותר. תביא לי את הזה? נגמר? לא אחד. כמה הזרקת לכל נקודה? אז תביא לי ציטוזיאל, לא, תביא לי ציטוזיאל וווליום. ציטוזיאל וווליום. הנה. לשלב ציטוזיאל ווליום לאזורים גבוהים עם הסופר היידרו, זה הולך מעולה. חומר מצולב ולא מצולב. כמה הזרקת בכל נקודה של היבריד? להחליף לי מחט. ההזרקה של הווליום באותן נקודות הזרקה של ה... לא, סמוכות. זה מאוד חשוב גם בדיאגנוזה, כמו שאמר הדוקטור. הלקוח מצפה לתוצאה, אז אם צריך לשלב חומרים לאנטי-אייג'ינג בפילר, זה גם טוב. ואת האנטי-אייג'ינג כמה הזרקת בכל ליגמנט? בכל נקודה? בערך 15. 0.1, 0.2. כואב פה, סליחה. פה גם צריך רואים ציטוסיאל ווליום, זה כלי דוקטור גיא נחמני מאוד אוהב אותו. כן, הוא עושה הכל בזה. אני עושה איתו הרבה. נהיית קלה עכשיו, זהו. טוב, זהו, היא גמורה. רוצה מראה? קחי תראי. וואו. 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 פשוט אומן. יופי, אני שמח שאת אוהבת. ציטוזיאל, כריזמה וסופר היידרו. תראו, קודם כל שהיא מתמחה איזה שנה? 5? בכירורגיה פלסטית, אז נדע לפרגן לה. עכשיו, היא לא באמת מודגמת שלנו, אנחנו אבל נעשה מה מודגמת. אז אני עושה אנליזה של פנים קודם כל. מה, הפנים האלה צריכות משהו? בכלל לא, נכון? היא נראית צעירה. לא, אל תחייכי. לא לשמוח. יופי. עכשיו אני עושה לה אנליזה פשוטה קטנה.
אני רואה שיש לי גבות לטרליות צנוחות, כן. שקע קטן טמפורלי, כן. זיגומה שמאל גבוהה ימין נמוכה, כן. תלחצי שיניים, תרפי, בלי לחייך, תלחצי, תרפי. מסתר מעובה בשני המקומות, שווה אפילו לוחצת שיניים, חורקת, שווה אפילו בוטוקס במסתר. S9, הקו של סטיינר, סנטר מעט אחורי, חיוך עם שיניים, אוקלוזיה מעולה. גוניאלית שמאלית, אחורית לגוניאלית ימנית. הבחנתי, עכשיו אני משחק עם זה. אני מדמיין כבר איך השלד נראה. אני בראש שלי, יש לי את הגולגולת שלה. עכשיו אני אזריק בנקודות שאני חשתי שיש להם חסר, שאני יכול לדחוף קדימה, אחורה. שבי. טוב, לידן, אתה תיתן לי את הדברים. איפה פרץ? פרץ עושה רעיון עם הבחורה. בסדר. פרץ, תודה. 100%. עוד ציטוזיאל ווליום שיהיה פה. עכשיו מבין. טוב, ממי, אבל עכשיו תהיי פציינטית. תשמור לה את זה. יש לי משהו פה. אז אנחנו רוצים לעשות אותה יותר יפה. היא עוד מעט מתחתנת. אין לי פה איזה מגבלה, אז אני שם כל מיני חומרים בכל מיני מקומות, עד שיצא לה יפה. עכשיו, בסוף, אחרי שתעברו את כל הסדנאות, ככה תהיה דרך מחשבה שלכם, למשש, לדמיין איך נראית הגולגולת מבפנים, איך השרירים שמעורכים עליה, ואיך אתם מפסלים את זה. מה אתה עושה? זה ג'לו פרויצ'ים דמיון. טוב. זה סקסיאל. ווליום, עוד אחד. לא, עוד ציטוזיאל. עוד ווליום. וזה צריך להיות מודבק בתיק שלה, על הטופס הסכמה שהתאגתם עליך. טוב, ועוד ווליום. ועוד אחד ווליום. כן. אתה אמרת לתת לה. אתם תבינו, סיטוסיאל ווליום, סוס עבודה בכל הטיפולים, זה מוצר הכי להיט היום. למה אוקסנה אמרה שלא שמרת לי את מה שאמרת לי בצד 100, שאני אמשוך אותם כל פעם ב-20, אמרת לי שקי, אז היא אמרת, לא, אבל אמרת שיש לי ארגז, כתוב... בסדר, אין בעיה, אני אשמור את זה. אם אני אומר לפעם למשוך והיא אומרת לא, תדבר אותי, אני אבין את השפה שלך. 100, שמת בצד, אני מושך אותם, שלא ייתקע לי במדף, אין בעיה. כל פעם 20, כל שבוע 20. כל שבוע 20. אבל בסדר, אבל אל ת... היא אמרה, כן, אחמד לא יודע מזה ששמרו לך 100. מה זה לא יודע מזה? אני אבוא לך הביתה. אין בעיה, אני איתך. טוב, אז אתה תשחרר לה ושיהיה לי 100 בצד, בסדר? דוקטור לא מוותר על סיטוסיאל. לא, זה חומר שאני צריך אותו במגוון. דרך אגב, אני גם לא עובד עם חברה אחת וגם אתם אל תעבדו עם חברה אחת. תעבדו עם כמה חברות שאתם בוחרים שהשילובי מוצרים שלהם ביחד הם עובדים לכם הכי טוב. תכף תלחצי שיניים, תרפי. תלחצי שיניים, תרפי. קירונת קטנה. אתה אותו פרינציפ, דוקטור? אני מרים לה את הגבה הלטרלית בנקודה שאני לא יכול ללמד פה, אבל היא מילימטרית. צריך למצוא אותה, ואם מוצאים אותה, זה נותן תגובה חבל על הזמן. לראיה, בבקשה, חצי מזרק. 0.5, חצי מזרק. אצלה עשיתי 0.5. רגע, תראי. תרומה יפה. פרץ, בוא תצלם פה את שתי הגבות שזאת צנוחה למטה וזאת ישר. כן? זאת, לעומת זאת. תבינו מה זה סיטוסיאל. זאת. ככה. אני אחזק לה עוד טיפה. יהיה לך תחושה לוחצת ליומיים טוב, חמודה? ואתה עמוק עד העצם, נכון? כן, על העצם. ככה. תובילי. סיטוסיאל ווליום. לא, אני אישית לא משתמש באלרגן. אישית, אני לא אומר שהם חומר לא טוב, פשוט הוא לא פסיל בעיניי, הוא עושה כזה אותו דבר יפה לכולם, אני אוהב לעשות את האומנות שלי. אומנות רק עם סיטוסיאל ווליום. סליחה שלוחץ חמודה. אני יודע שלוחץ וגם שומעים רעש מרגיז כזה, נכון?
אבל עכשיו הגבות יהיו פתוחות ויש לך עיניים יפות וזה ידגיש את זה. דקירה נוספת. לפני החתונה שלה תהיה... יופי. סליחה עוד טיפה, אוקיי? טוב. תן לי לרוץ, נידל. עושים טיפול בקצב שלי במרפאה. תן לי עוד אחד. עוד אחד. בתוך האומרה הזרקת. לא, עוד ציטוזיאל, תראי. תראו, הפיסול פנים הראשוני, אתה צריך להדביק את כל המדבקות על התיק הסכמה שלה ולתת לפרץ לקחת לנו למרפאה. בעתיק תרשמי אחרי זה בבקשה פרטים מלאים כולל תעודת זהות, תאריך לידה, מחלות ותרופות, אוקיי? נשיקה, תרפי. חייב לבדוק בדיוק איפה שני המנטליס, להיכנס בול ביניהם, אם לא, זה לא עושה את העבודה. להחזיק. להחזיק. במנטליס, חברים. כמה במנטליס? תראה. נרים לך קצת, נעשה קו לסט מחודד כזה, יפה. רואים שהלחי הזו כבר עלתה. אני כבר עושה הכל מאותו צד, כי אני יודע למצוא את הדברים האלה בקלות. לזרוק. מהמם. בואו נבדוק אם זה יעשה טוב הקריזמה. כן. קריזמה. אז ביסלת את הפנים, שמת את העמודים, עכשיו... בדיוק. זה נכון. שמת את העמודים, עכשיו אפשר להרים רקמה רכה בלי תמיכה, שזה הלחי. על מה נתמכת הלחי? על כלום, בקושי על השיניים. כל השאר הנקודות שאני הזרקתי, זה נתמך על ידי עצם. יש לי שאלה. תן לי כאן לא. עשית את הבסיס, עשינו את הבסיס מאוד חשוב בפילר, ועכשיו עובדים על איכות העוף. ככה הלקוח יהיה מרוצה, לא יגיד שאחרי שבועיים נעלם לי התוצאה. רגע, אבל אני עשיתי, לא, זה כאן לקצרה. זה כאן לקצרה זה. אתה צריך 22 עד 50. זה, עם מה הזרקתי את הראשונה? עם ה-25 על 50. זה. טוב, אז אתה תן לי לפצוע. עם ווליום כדי... לפצוע מרחת. ברגע ש-CMC חולף, אז הווליום ייתן את התמיכה. פשוט ווליום. איזה ווליום? יש בפנים קולגן, כריזמה. צריך ווליום עכשיו. עשה בגלל שירשים את הלקוח. תעשי לחיצת שיניים, תרפי. דוקטור גיא, אפשר שאלה? עוד דקה אחת. רק שנייה אחת. אני נכנס. אוקיי. אני עולה בוקל טמפורל. אותה שיטה, דוקטור? כן. בוקל זיגומטיקו פיישיאל. תראו, הקנולה עכשיו 22, הדוקטור מאוד נוח לו לעבוד איתה, מהר. בוקל נזולביאל. בוקל מריונט. בוקל ג'אוול. ובוקל גוניאל. אחרי שיסיים הדוקטור, עכשיו, אני לוחץ חזק עכשיו, אל תעשי פנים, כלומר, תרפי את עצמך. כריזמה יכולה לעזור גם בפרסטטמנט? רגע. בוא נראה אם הרמתי לך את הפנים. וואו, האמת, אחד היפים שיצא לי. בואי תשבי, תראי להם. פצצה. יפה ממש. דוקטור, כל הכבוד. באמת יפה. כל הכבוד. הפנים ממש מעוצבות פה. יופי. אני אעשה גם צד שני אותו דבר צ'יק צ'ק, ואני אענה על שאלות תוך כדי. פשוט רציתי לעבוד מהר, שאתם תראו, זה לא עבודה שלוקחת הרבה זמן, זה פשוט... כואב לך משהו? איפה? פה למעלה? כאן. אין בעיה. אז קודם עשית ווליום? כן, ווליום. עכשיו. עוד דקה טוב חמודה. יש לך פה ממש קו בוקלי שהוא ממש יפה.
עכשיו אתם גם עושים לפי הטעם של הפציינטית. יש מישהי שהיא רוצה הרואין שיק עם כזה קו של לחי שקועה, שלחלק זה נראה מחלה בכלל, ויש כאלה שהן רוצות יותר פנים מעוגלות נשיות, ולפי זה אני משלב, אני אוהב מעוגל נשי, אבל שרואים את הקודקודים והזוויות, אז אני תמיד עושה ככה, אני עושה קודקודים וזוויות ומעגל קונטורים. זה הכי יפה לאישה. אוקיי. כן. תן לי לנקות. והקודקודים שאתה עושה כאילו פנטליס, קו לסת, זיגומה, אלה הקודקודים? כאילו מתחיל איתם ואז מעגל? טמפורל, זיגומטיק, גוניאלי, מנטל. טמפורל. גזות. דוקטור, אתה לפי קצב הזה, אני צריך לעשות מפעל של גזות. אני גומר כזה קופסה למשמרת. ללמוד. תן לי עוד, תפתח לי עוד. שאתה בוחר להיכנס, איזה נקודה זאת? איזה נקודה זאת? אצלה זה קצת מתחת לזיגומה, הקודמת זה היה בזיגומה, זה לפי מה שנראה לי שהכי הרבה רקמה אני אגיע. אני קודם פה הולך לנזולביאל כי נוח לי להגיע. אבל דוקטור, תמיד גישה לנקודה שלא עוברים את הנזולביאל. לא מגיעים מעבר למיד פפילרי ליין, שזה מסמן קו בערך בין המיד פפילרי ליין עד לסנטימטר מהמודיולוס, שזה מסביב לפה. למה? פה אני משרבל אותך קצת. כן, תן לי. למה, דוקטור? למה? כיוון שאנחנו לא רוצים להיכנס לאזורים של שרירים סירקולריים בפנים המדיאליות. על שריר סירקולרי אנחנו לא יכולים לעבוד בצורה יפה. הוא בחיים לא יגיב, אלינו רק נעוות אותו. סליחה חמודה עוד דקתו. זיגומטיקו פיישל. זיגומטיקו טמפורל, שם הקלט כאב, אז אני אכנס לך לשיטות, בסדר? כאב לך חמודה הפעם? פחות? וצריך זיגומטיקה נייזולביה וזיגומטיקות ג'אוול. כל פה? וזיגומטיקו גוניה. עכשיו נעשה פיסול של המיתרים שלי. כל אחד מהם. מאוד חשוב חברים את הפעולה הזאת לעיצוב וגם למילוי נכון בפיזור החומר. תראי לי אותך. אחד היפים. אני חייב תקחי מראה, זה באמת יפה. אם את יכולה להתעלם תן לה מראה רגע. להתעלם זה שאת אדומה קצת, תראי, זה מאוד יפה. קחי. אוהבת? עוד פעם הוא מספיק פעם אחת. מה זה? אצלה עשיתי מזרק וחצי. של קריזמה. כן. אני צריכה עוד. אצלה עשיתי מזרק וחצי, קריזמה ושלושה ציטוזיאל. שלושה מפגשים צריך לעשות עם קריזמה. שלושה? תראה, זה תלוי לפי התגובה, לפי התגובה, גם שניים זה עובד הרבה פעמים. זה תלוי לפי התגובה ההורית. אם מישהי באה ממש עם אור נייר, נכון, אבל שניים מספיק. אני מציע להגיד ככה, פרוטוקול החברה אומר 3, אני בדרך כלל מצליח או מצליחה עם 2, בואי נקבע 2, נראה אותך בהמשך, אם צריך נוסיף. בדרך כלל אני מצליח או מצליחה ב2. ככה את נראית, או אתה נראה שמישהו מנסה לחסוך לפציינטית, ואם צריך היא איתך. זה עוזר למכור ככה, שהם חושבים ומרגישים שאתם איתם. טוב, בוא נמרח קצת חומר. תגיד, נידל, אתה יכול אבל להביא משחות קיקה? זה ויטמין K, ויטמין K יש בפנים דוקטור. אני לא חושב, קושי יש לך שם. קושי. ממש, אתה רוצה מילוי שלי? תן לי את השארית ציטוזיאל, היא רוצה קצת שם. היא רוצה במשולש שנה זרביה, היא לא צריכה? אני חושב שאני שואל. לא, משהו קטן ביותר. תשים לך כריזמה, זה בסדר.
דרגה הייתם לחץ על הנקודת לא יודע, לא משנה. למי לא משנה. דם זה טוב. אני מכירה הרבה דם. זה טוב לנו דם. אומר שחיה. טוב, חברים, אפטר קרם זה קרם מאוד מיוחד לאחרי הטיפול. זה מכיל ויטמין K, ארניקה וחומרים שהם ממש טובים לא, זה מה? לא, זה קריזמה. כי תכלס היא רוצה אבל מילוי. זה בסדר. טוב, בסדר קריזמה. הוא לא רוצה לפתוח אחות אחד. לא קשור. פשוט לאיכות אור. אני לא עושה לאיכות אור. טוב, תביא לי עוד אחד. אני לא עושה. כן, תביא לי עוד אחד. עוד כריזמה? לא, עוד... ווליום. מה אתה מביא ככה? אני לא צריך את זה, בשבילי אני לא חושב שהיא חייבת, אבל היא אומרת שהמשולש שלה מעט שקוע, משולש הנזולביאלי בלי הכפל. אז אני מוכן לתת, אני מזריק בעומק, ממש בעומק הכיס, יחסית הרבה חומר ודוחף בקלות. למה? כי אני לא אוהב את ההזרקה הזאת בהיפודרמיס השטחי, או בדרמיס עצמו, שאז קצת חומר עושה הרבה, אבל זה תמיד נראה מוזרק ומוזר כזה. צריך להתבונן על זה כאילו זה משולש, לעשות קירה, לייצר, לעשות אספירציה, לחכות, להישאר בנקודה ולהזריק קצת תוך כדי דחיפה. אפשר דחיפת מניפה, שזה מה שאני אעשה לה. עשית כיפוף במחט? לא. לא צריך. למה אני צריך כיפוף? טירונת. עכשיו, אני בשבילכם עושה את כל האספירציה הזו, אני לא עושה את זה. אתה בדרמיס. אני לא בדרמיס, אני עמוק. עמוק אתה? אז עמוק אתה יכול ב-90 מעלות. לא יודע, אני לא צריך, אני יודע איפה אני. אבל אני פה עשיתי מתודולוגיה שיראו שאני עושה אספירציה. פה לא צריך עוד נגיעה. חיטוי. חכה, אל תסדר בו, תן לי לזה. יופי. ככה. בוא נמרח אותה בקרם, ואחרי זה אני... יש שאלות חברים? כן. מושלם. לדוקטור גיא, כן. באנליזה שהתחלת, בהתחלה, שראית שזה גומה יותר אחורית, אז זה גומה יותר כן, כן. והזווית הגוניאלית היא יותר קדמית. כן. איך התגברת על זה בזריקות? אוקיי. אני אמרתי לעצמי שאני רוצה להתייחס לנקודה הזאת, אבל לא לסדר אותה 100%. למה? כי אם אני מסדר את זה, אני משנה את הפנים. אני רוצה, המוזרקים שלי והמוזרקות שלי, המטופלים והמטופלות, הם לא נראים כאילו הם עשו אצלי טיפול. ואצלי טיפול ראשון הוא בקלות 10 מזריקים מכל מיני סוגים. ואז אני משמר את זה בטיפול פעם ב8 חודשים קטן. עכשיו, כדי לעשות 10 מזרקים שלא נראה הזרקות, זה קל מאוד. כדי לעשות 2 מזרקים שלא נראה הזרקות, אי אפשר. 2 מזרקים תמיד יראו, כי אתם פוגעים ביחסים הפרופורציונליים בין היחידות האסתטיות. כשאני מזריק לכל היחידות האסתטיות, אז אני שומר על פרופורציה. כשאני רוצה לתקן גבהים, אז אני מתקן חלק מהגובה. אני מתקן חלק מהקדימה אחורה ומשאיר עדיין טיפה אסימטריה כמו שהיא הייתה. ואז הבן אדם נראה כמו עצמו, אבל יותר טוב. זה השיטה.